שלום לכם צופים יקרים. ברוכים הבאים לפרק חדש בערוץ סתם. ברוכים הבאים לפרק חדש של ספיישל סורווייבר. להרוג את רמי. לא, התכוונתי בצחוק, רמי. לא נורא, אני אבוא לבית. אני אבוא אליך, לא, תשאר שם, אני בא אליך בדרך מילוט מסתורי. לברוח. פגר, למה מקבל את הדברים שלך? הנה, יש פה למעלה דברים. נפלתי. ראיתם איזה מנהרה? רגע, נפלתי בגללך. סרתי שהפרות במשחק הזה הן די רזות, כאילו, יחסית לפרות. תביא את הדברים. וואי, קרוב. יא, איזה נוקבק. לא, לשם, לא! הכריח אותי. לא! פגר, הרגת אותי. לא! אוי, נו, מי צ'יקן. מה? הרגת צ'יקן אתה קיבלת. וזה מה שלא רציתי שתקבל. תביא. שנייה, אני מסדר את הדברים שלי. יאללה, תסדר. צופים שלנו, אתם צופים שלנו, כן צופים... למה? צופים שלנו, זה צופים שלנו, תביא את הדברים שלי עכשיו אני רוצה שתביא לי את הדברים שלי לפי סדר א' ב' ותביא איתי באחוזים. 8% ועוד 20% ועוד 30% שווה פיקאקס. יש לנו הרבה נוצות, אני צריך להכין קשת מתישהו. חבר שלי, שהוא צופה, קרדיט לו, הוא אמר לנו, אם אין לנו אוכל, אנחנו יכולים לקחת מילק, כאילו, ורודן פלאש, אז נוכל, אם יהיה לנו למשל את הדבר הזה, לשתי מילק וזה יעבור לנו. לא חשבתי על זה. כאילו, ידעתי שזה יעבוד, אבל לא חשבתי לעשות את זה אף פעם. תודה לו. תודה לחבר שלנו שאמר את זה. שער עמית החבר אמיתי. יאללה, הפרק הזה רצינו למצוא אקסטרים הילס אחר, כי זה יותר מדי מכוער כזה קטנצ'יק. כן, והוא מרוחק, הוא מסומם סתם. אנחנו נחפש אקסטרים הילס אחר, אבל בוא ניקח מיטות. והיום בשבילכם אנחנו נעשה... תהרוג את הפרות. אני רוצה. היום אנחנו נתחיל לבנות את הבית היום. ואולי פרק... לא, מפגר, לא. אידיוט. פרק הבא נעשה מיינינג. אתה מפגר, למה עשית את זה? אנחנו עוברים טירה. אבל עדיין לא, עד שנמצא מקום. אם לא מצאנו מקום... אנחנו נבנה אז בית קטנצ'יק חדש, אבל תהרוס את המקום. או שנעשה ממנו נוסטלגיה. תיקח את המיטה הזאתי. לקחת את המקום הזה איתנו, או שנעשה נוסטלגיה? סתם צילמתי את המקום? כן. למה? עכשיו צריך למחוק את זה. נהיה קמצנים, צופים. אוקיי, מחקתי. צופים. חבר'ה, אני עבדתי על שיר חדש לערוץ, זה בערך ככה. ספיישל 11 סאבי, סתם. 11 סאבי, מנה לחם, 11 סאבי. מה 11 סאבי, שטוב? אני יודע שיתחילו לקחת אותנו ברצינות רק מאיזה 40 סרטונים, אבל עד אז אתם היחידים. 11 סאבי. לא התפללו שנגיע ל-11 סאבי. כן, אני לא מאמין, אף יוטיובר לא יגיד דבר כזה, אני הגעתי סתם. אני לא מאמין, זה באמת כאילו... אני תיארתי לעצמי שנגיע למצב הזה. תודה לכם באמת, 11 שלנו. צופים, אם תראו שאני כל כך חלים, אני אוהב להרביץ. גם באמיתי אוהב להרביץ, ואני עוד זה שב-MMA אתם קולטים. כן, אולי... כן, חבר'ה, הקול שלי ביוטיוב אולי הוא קצת מטומטם, אבל זה בגלל המיקרופון, כאילו... מיקרופון שלי לא איזה מיקרופון. אותו קול, אותו דבר קופי, השקרן. אתה שומע אותי בסקייפ אותו דבר, כי הם שומעים אותי כמו שאתה שומע אותי, אבל בחיים האמיתיים הקול שלי הוא לא אותו דבר. שומע את עצמי בסרטונים אחר כך, ואני כזה, מה? אוי, איזה קטע! אני כזה בא לך טוב, איזה פתאום אתה קופץ. נתתי לך מכה כזה. נתתי לך מכה בביצים. די! טוב, תנסי לקחת כל מה שאתה יכול מהצ'סט. כל מה שאתה יכול תנסה לקחת. רון, המפגר, אם אנחנו נמות... הצלחתי לקחת את כל הצ'סט. אם אנחנו נמות... פצ'ול.
כאילו מה היה לנו? יאללה בוא. כן. אין לנו אוכל, אבל בדרך נשיג גם פרות. כן. אני לא חושב שצריכים ללכת מפה. הפרות החמודות האלה שהיינו איתם באמת הם... די כבר, אל תהרוג אותי, יש עליהם מלא דברים. אתה צריך פוש. אני עומד למות. פוש עם האקס. תן לי פוש עם דיימונד סוד. יאללה. לא, אני אתן לך 2 פושים עם הדיימנד סורד. צופים, מי שלא יודע, 2 פושים עם הדיימנד סורד זה הורג. 2 מכות. כאילו בלי שריונות ואלה. 3? לא, היא מפגרת. כמה דיימונד סורד מוריד, רון? לא יודע, זה נראה לי 7 אטאק דמג'. אהה. וכמה חיים יש? 10. לא, אטאק דמג' זה לא HP אחד, כאילו כל... זה נראה לי אטאק דמג' זה חצי לב. לא, אני זוכר 2 מכות עם הדיימונד סורד זה הורג. אני חושב... כשנשיג דיימונד סורד אנחנו ננסה. אני חושב שזה 3, אבל בסדר. אני חושב, זה חסר, אתה לא יודע לחזור. היום בשבילכם אולי יהיה פרק גם קצת ארוך, בגלל שאנחנו צריכים להתחיל לבנות את הבית המדהים, הגדול שלנו. די להרביץ! רמי, אני אעשה לך תרגילי MMA במיינקראפט. איזה כיף. כן, אולי הקול שלי קצת ילדותי ביוטיוב, אבל באמיתי יש לי קול גברי. הקול שלי שונה קצת. אני שומע את עצמי פעמיים וזה מחרפן את הצופים וורטני. אני עומד באמיתי זוכר מכות רצח. רון, עכשיו שומעים אותך חלש. מכות רצח פיצוצים. ועכשיו שומעים אותי יותר טוב. תודה. רון, שומעים אותך חלש. מה חלש? אני קרוב. יופי, עכשיו אתה לא, כי אני הגברתי. תגביר אותי. רמי, אני שם לב שבסרטונים הסאונד קצת חזק, אז תנמיך את זה לבערך 10%. סאונד חזק? לפעמים קצת, כן, תנמיך את זה לאיזה 10% בערך. שמתי 20, לא שואל אותך. זומבי, היי מפלץ. בוא נשאל, רון, מה אתה מכה בי? אתה לא יודע PvP. קריפרס. צ'יקן. לא, רמי, צ'יקן זה האויב הגדול שלי, הוא יותר גרוע מהקריפר, רמי. תלך קודם כל... עוד 2 קריפרים מאחוריך, רון, 2 קריפרים מאחוריך. קריפרים, אני הולך על האיום הגדול יותר. צ'יקן הנוראית. שיט, אלי אור... אוף. למה אנחנו לא הולכים לישון? לא יודע, אתה... אני צריך חרם מסתום. על ההתחלה, אתה. אתה מפגר פה. תגל להאשים אותי בבית. תראה, רמי, בוא נשן. רגע, יש פה מפלץ. לא, בוא נשן. אי אפשר, יש פה מפלץ, הם מפגר, אי אפשר לישון. המפלץ. תקרא לי מפלץ. יא זומבי ויליג'ר, הוא שלי! אני אחצוב אותך, זומבי ויליג'ר. תחצוב אותו. אני חושב שבעתיד... אוי, לא. וואי, איזה חזק שומעים אותך. אני חושב שבעתיד אני צריך להקליט את הסדרה הזאת, כי אני בערך אעשה הרבה דברים של בנייה ורדסטון. בעתיד הרחוק, אתה לא קונה אפילו מחשב, אתה... אולי תקנה לי אתה מחשב. יאללה, תביא לי כסף. כאילו, אם אני אקנה מחשב, זה יעלה... אני אקנה מחשב טוב של גיימינג באיזה 5,000 שקל. 5,000 שקל. אז אולי תביא לי אתה את הכסף, רמי. בוא נשאל, שים איתה, בזומבי, שים איתה. יופי. למה תקוע בך? יאללה בוא. יאללה בוא נמשיך. אוי, די להרביץ לי רמי, אני כמעט מדתי בגללך פעמיים. בתת, כן, לא, אתה לא מגזים. רמי, מכה אחת ואני מת. רמי, זאת לי מכה ואני מת. רמי, נשאר לי 1 HP בגללך. בשביל זה יש לך אוכל. בשביל זה יש לי את היד שלך שלא תכה בי. לא מצא. תסתכלו איזה פרקור, צופים. וואו. יכול כל כך כיף להגיד צופים, למרות שאין לכם צופים, כאילו, למי מכם שאין צופים, לא יודע אם לאחד מכם יש ערוץ או משהו, תגיד עכשיו צופים, וזה מה שימשוך אותך לעשות ערוץ שלך. יש פה חול. יש פה חול. אני הורג הרבה צ'יקנים בדרך. צ'יקן. חשבתי שזה אויב שלך, איך אתה יכול להתקרב אליו? קשה לי, אבל אני מנסה. כל עוד יש בידיי את החרב שלי, חרבי הנאמנה, סטוסות. נו. מצטערים על הרעש, זה שכיח. שכיח? מי אומר שכיח? מי אומר שכיח, תגיד לי?
תגיד לי מי אומר שכיח? אני? אתה אומר שכיח דנה. איפה אתה בכלל? נפרדנו. לא, רק לא זה. עוד אסור לעשות טיפי, בוא נרמה את הצפים. סתם. תלך בכיוון, אוי, תלך בכיוון קו החוף. יש כאן אגם עגול כזה באמצע, אתה רואה אותו? לא. קיפר התפוצץ לי בפרצוף. הנה, אני רואה. בוא לאגם העגול. העגול והמגנובי נובי. הוא ענקי או קטנצ'יק? הוא קטן קצת. אתה לא פה. הוא קטן. אתה שמה? כן? זה שקרן אתה? מה אתה רוצה ממני? אני מאשים אותך בשקרנות. שקרניזם. רגע, אני אעשה מגדל כמו שתאמיר עשתה. זה תאמיר, זה תאמיר. שקרן. סתם, אני מודה, אני רואה יוטיוברים ישראלים, מה לעשות? כן. זאת האמת הכאובה. אני עושה מגדל כמו שהוא עושה. איך הוא עושה את זה? אני לא זוכר. זה פגר? אתה לא זוכר? רגע. לא, הוא עושה את זה הרבה יותר גרוע. כן. זה טוב. זה מצחיק כל כך לעשות את זה. זה מצחיק, אני בוכה מצחוק. עשיתי את המגדל כמו שהוא עושה ואני לא מוצא אותו. טוב, אני ארוג צ'יקנס. מה XYZ? XYZ. אני יודע. בכוונה אמרתי את זה, סקולס וויזי. X שלי זה 85 וה-Y זה 77. מה הקשר Y? Y זה גובה, מפגר. וה-Z שלי זה 87. ה-Z שלך 80 Y 40 ו-X 45, Y 87. Z 87, וואי, אתה ממש רחוק. לא, על מה אתה מדבר? אני X 93 ו-Z 73. אחי, אתה ממש רחוק, תקדם קצת, קדם. לאן? תקדם אתה אליי, המקום הזה יותר יפה ממה שאתה חושב. X 95. אתה ב-X 95? כן, אבל ב-Z לא נכון. זה Z אתה. מינוס 40. אז תתקדם ל-X 73. אני במקום יותר יפה בטח משאתה נמצא, אז תבוא אותה אליי. איך אתה יודע, רגע, איך אתה יודע? לא יודע, כי תראה את המגדל המדהים. אני עשיתי פה מגדל שהוא נוף, חתיכת נוף שלא תראה בחיים שלך. ואתה ככה מזלזל בי. איזה X? 93. וזה 73. אני פשוט חייב לראות את המגדל המדהים. שומע את אח שלך בקטנה. בן שושה. בן שושה. בן שוש, מה הוא אוכל שוש? שוש עם שוקולד. הציצוני. הנה אתה רמי. ראיתי שם שלך ולא ראיתי איפה. איזה מגדל יפהפה, תאמיר לא עשה ככה. הוא עושה ככה. תאמיר עשה משהו כזה. רגע, לא. ככה. תאמיר זה TF מיינקראפט. הנה אנחנו עושים להם פרסומת. ככה. ואז עוד אחד ועוד אחד. זה מה שאני עשיתי. עכשיו תפרק את זה, צריכים דרט. למה? זה יהיה אחלה של נוסטלגיה. מה הבעיה דרט? כל המקום הזה הוא דרט. יאללה בוא איתי, בוא אחריי. חבל שאין לי אוכל, בגלל זה לא אמור אחריי. כן, אנחנו... צעדתי 6 רוד צ'יקן. די כבר להרביץ לי, אתה מוריד לי את החיים ואין לנו, יש לנו מחסור באוכל. תחמם את זה, הגאון הדור. פרה. אלא רמי, תביא, יש לי קול, 5. יש לי הרבה יותר. תכין פרנס. יש לי פרנס. תכין פרנס, נחמם בשר. כאילו, תביא את הפרנס, נחמם בשר. תביא את הבשר שלו. שומע את בן, תגיד לו לשתוק. בן, תהיה בשקט. מצטער, זה אח שלי, הוא לא כל כך מבין את ה... הוא נודניק. הוא באמת העניין בעסקת השקט כשאני מצלם. הוא לא מבין את העסקה להרוויח מיליונים ביוטיוב. כן, ואני גם הבאתי לו 100 שקל היום. איזה גבר אתה הבאת לאח שלך 100 שקל, מחיאות כפיים. מצטער על זה. מצטער על זה. אני לא מצטער על זה. הוא אחלה. בן, אל תקום לי להצטער על זה שקראתי לך אחלה.
תביא לי אוכל, אתה לוקח הכל לשמנדריק. רגע, אני מחמם. די! היהי. קח את כל מה שיש לי. כל מה שיש לך, מה יש לך? 6, תביא. בואנה, אתה לוקח את אלה! תביא, בוא נחליף. אני לא לוקח את כל אלה. טוב, אז תביא לי חלק מאלה. טוב, אני יכול להתחלק, אל תדאג. אתה תתחלק. לאכול אור של פרה אתה תאכל? אור של פרה תביא. וואי, זה באמת היה בטעות. סתם, אני רגיל לתת כבר מכות, אבל עושה את זה בלי לשים לב. פעם אני ורמי היינו מעצבנים כאלה, כל שניה היינו כאילו, אם מישהו היה מרביץ לשני, היינו אומרים לו, אני חייב לך, ואז עשינו הסכם כזה שדי. הסכם. מה חייב לך, מה אנחנו... מה אנחנו ילדים? מה אנחנו בן? אנחנו כמו בן? אני עדיין שומע אותו. בן, למה אתה מדבר? אין לנו הסכם? אני הבאתי לו... תצעק עליו שהצופים יצחקו. אוקיי, צופים, עכשיו תצחקו. בן, תהיה בשקט! אוקיי, עכשיו הוא יהיה בשקט. הוא עושה מיוט. נכון. ראית? אני שומע את הכל הציף ציף והלא ציף ציף ביחד. מצטערים על זה, אנחנו פשוט... שונאים את אח שלו. סתם. כן, אולי קצת. ואל תשפטו אותי שהבאתי לו 100 שקל. לא שאני אוהב או משהו כזה. כן, זה לא שאתה אוהב אותו. אתה מחבב אותו. סתם אל תלמדו ממני, אם יש לכם אח שאוהב אתכם, תאהבו אותו חזרה. חבל שלי לא אוהב אותי. סתם. יריבות נצחית. אתם צריכים... האח שלך ואתה זה ממש דוגמה איך להתנהג כמו אחים. כן, לגמרי. אז לקחת הכל לשקרן, אתה מבין את זה. סופרסה, היום אני הפסדתי את האימון ה-MMA שלי, מסתבר שיום שישי היום, אני חשבתי שיום חמישי. איזה גאון אתה? אני חיכיתי שבועיים לאימון הזה. יש לי פעמיים בשבוע, אבל ביטלו בגלל פסח. אתה יודע כמה זמן אני מחכה לאימון הזה? לא. אני כל השבוע רק חופר לאבא שלי כי הייתי אצלו. אני חופר לו איך אני מת כבר להגיע לאימון, כי ועוד אתמול ראיתי סרט על MMA, חבורת מתאגרפים כאלה שימנו אותם להיות באלופים של MMA, ואני אמרתי לאבא שלי, וואו איזה חשק זה עושה לי עכשיו להתאמן. עכשיו תביא לי את האוכל. טוב, אתה לקחת את העוף, נכון? כמה צ'יקנס יש לך? 8. 8? כי נתת לי 6. טוב, קח אחד כזה. אחד? יש לי 8 כאלה, לך יש 8 צ'יקן. אבל זה לא מלא אותו דבר, זה מלא 3, הקוקי צ'יקן. אני מביא עוד צ'יקן אחת, נראה טרף. רמי, תרוג אותה, אני מפחד. היה קשה? כן, היה מאוד קשה. אני כזה רואה אותך כזה. איך אתה מצליח, רמי? אתה לוחם כל כך אגדי, אתה מצליח לנצח צ'יקן. נכון, יאללה, בוא PvP. לא! הוא הצליח לנצח את הצ'יקן הנורא מכולם, ועכשיו הוא הגיע התור שלי. אני ארביץ לך עם הו. עם הו, כאילו, אתה הו. אני לא אמרת חור. מה איך החטאתי? די, אני ארביץ לתמנון הזה. בוא. וואי, פעם חשבתי שהוא טורף עם השיניים המכוערות שלו. חשבת שהוא עושה דמג' גם אני, חשבתי שהוא עושה כזה חצי לב כל פעם או משהו. אני חשבתי 3 לבבות כל פעם, פחדתי ממנו, ואז אמרתי, מאמי, זה משחק. אמרת רמי זה משחק, וואי! כן, וואי, אני חייב לנסות משהו, אני מקווה שזה לא יהיה לאגים. אוקיי, זה כן לאגי. חכימו, אני אעשה שנייה משהו, אוקיי, לא משנה. מה אתה מנסה? ניסיתי לעשות שנייה משהו, יאללה, לא משנה, עכשיו יותר טוב. רמי, סתכל עליי, סתכל עליי. למה יצאת? הנה אתה, בוא, סתכל עליי. יאללה, אתה רואה אותי? רואה אותי רמי? למה אתה אוכל לי בפרצוף? אתה יורק עליי. אני יורק עליך חתיכות בשר. שמת לב כמה השחקן יורק כשהוא אוכל? לא חרם על כל הבשר הזה? נראה לי הוא יורק יותר ממה שהוא אוכל. תביא את הצ'יקן שלך, שם אותה פה ושים קול. שרפתי אותה כבר. שרפת אותה, תביא לי את זה. תזבסתי קול על הרואו צ'יקן אחד. לפחר. לא נורא, יש לי סטאק 45. די כבר, אז תביא 2 רואו צ'יקן, לא מעניין אותי. יודע מה? קח את זה אחד. יש. איזה פרייר אתה. לבוא. תנק יו. יאללה בוא. יאללה בוא נשען. כמה רואו? כמה צ'יקן יש לך? 9.
כמה בשר יש לך? אחד. איזה כיף לך, לי יש רק 7 מיט. איזה גבר אתה? זה מעלה 4. 4 כפול. כמה יש לך? 7. 4 כפול צווארון. 28. 28, כמה זה? 28. ולי יש 9. 9 כפול 3. איזה בדיחות קרש? 27. איזה בדיחות קרש הן הכי לא מצחיקות? בדיחות קרש של חנונים. תסתכל בדיחת קרש. מה מצחיק בשירות הריבוי של 2? מה? הוא לא קיים. אחלה. אני מכיר איך, זה היה בסדרה, סברים ארנן, איך דוחפים פיל למקרר. פותחים את המקרר, דוחפים את הפיל וסוגרים את המקרר. זה לא רק שם, זה בדיחה, זה מוכר. אני אבל ראיתי לסברים ארנן פעם ראשונה. אני מרבית טרניק. איזה גבר אתה, איפה אתה? זה קשה. יש פה שיפ. שיפ, חללית, ספיישיפ. שיפ חללית ספיישל? ספיישיפ זה חללית. RPG ספיישל. RPG שיפ. RPG שיפ. RPG שפיט. כל מי שחושב שזה רמי מטומטם, שיגיד RPG שפיט. עוד תקיפה. עכשיו כל מי שרואה אותנו, RPG שפיט. סתם. אני אתן לך פוש. די, לא, רמי. אני בא להרוג, אתה מגן על הצ'יקן בגופך, פרייר. די. איך אני זוכר, בבטל טו דה דס, מסתרי שאין הרבה פרקים של זה, פשוט אין לנו בדיוק הרבה אנשים שיבלגנו לנו צ'סטים. וצופים, אם אתם לא יודעים, בבטל טו דה דס, אנחנו לא מבלגנים את הצ'סטים. אנחנו פשוט משחקים ומקליטים. אני עוד אשים לעצמי שריון דיימונד מלא משודרג בצ'סט לידי. אוי, יש כאן מערה. יאללה, בוא נחקור. לא. עזוב, כבר נגמר המערה. אנחנו בעצם... זה אי ממש קטן. כאילו, עכשיו אנחנו בעצם מחפשים אקסטרים הילס הרבה יותר גדול מהקודם, בונים שם בית. יש לי הרגשה שאנחנו לא נסיים בפרק הזה. גם לי, אבל לא נורא, הפרק יהיה קצת ארוך, אין מה לעשות. תעבירו קצת קדימה מלכם כוח למסע, אבל מסעות שלנו זה מצחיק. זוכר בפרק הראשון של באטל טו דס, אני לא יודעת אם אתם זוכרים, רמי כזה, שהסברנו לכם על השם של באותו זמנית, יאללה. לא זה, שהסברנו לכם על השם של הערוץ, אז כאילו, הסברנו ש-R זה כאילו רון ורמי כאילו, או רמי. ופליי גיימס, כאילו RPG, וספיישל אז זה כאילו לא RPG רגיל, זה מיוחד כזה, הבנתם? זה כאילו רמי ספיישל, הבנתם? אז אתה אמרת כזה, למה ספיישל? כי זה לא RPG רגיל, זה ספיישל זה RPG, הבנתם? אני כזה, זה היה בטעות, עכשיו אתם מבינים? זה ספיישל זה RPG, הבנתם? די כבר! זה לא אני! אז מי זה? אני! נולדה צ'יקן תינוקת. איפה? לא! יש לה ראש עלקי יותר מכל הגוף שלה. יש לה זקן יותר ארוך מהראש. האדום הזה, הבנתם? בוא'נה, נראה לי צריכים להפליג בסירה. להפליג. ויאללה, נכין סירות ונפליג. יאללה, אני מכין. מצאתי פה איזה משהו מגניב. נכין פה קרפטינג טייבל, לא נפחד. לא יודע כמעט מאיפה נפלתי עכשיו. יש לי פה, אני יודע, אבל אין לי כוח כאילו לשים את זה ואז לשבור את זה. נשאיר את זה פה. יש לי קצת לאגים, לא משנה. אני למדתי... יש לך תמיד לאגים. כן, אני למדתי... מה זה יהיה הצופים? ראיתם צופים? כן, להקליט בטק. איפה אתה? תראו לכם מה קורה כשאני מקליט. 0 FPS. תאמינו לי, ניסיתי להקליט. זה לא ילך. איפה אתה? תגיד, תמיד היה לפרות פרוטאינים או שזה רק בגרסאות החדשות? איפה אתה? תמיד היה מפגר. לא זכרתי את זה. איפה אתה? אוי, איבדתי אותך. דוד. הלכתי לצוד פרות. תצוד את הפרול ותבוא לפה. לא יודע איפה זה. צופים, אם למשל אתם לא יודעים לשוט בספינה, בסירה, אז אל תדאגו, זה אומנות של תרגול. או בכסף, או במקום. שתוק, אל תשיר, אתה שר כמו כבשה. מילים שאהבתי. אני טוב בלשיר. עם החבר שלי פרופייס. היי, you guys! די, מה יש לך מבא שבכוונה
בכוונה לא הזכרתי אותו היום. אין, אני לא יכול פשוט עם האינטרו שלו, כאילו שלה. יו, ראית איזה אוטרו מצחיק יש לו? כזה רואים את השחקן שלו כזה, חלל כזה מתגלגל. מי שמכיר זה מצחיק. מי שמכיר באשר תנו לייק, אבל לנו לייק, לא. אנחנו יותר טובים ממנו. מה זה? למה אני לא מצליח לשבור את הספינה? מה ספינה? את הסירה. מה סירה? איפה אתה? עשיתי סירה, אני לא מצליח לשבור אותה. נראה, וואו. צופים, חכו שנייה, אני אעשה רילוג. התחילו לי הרבה לאגים. צופים, תראו. הנה, סילבר ביי באטלבוקס 1. אנג'וי. מה, אבל לא היה לי כאלה לאגים מקודם, היה לי חלק. בוא נראו את הרנדר דיסטנס. מתי יש לך חלק? או הנה. טוב, נראו את הרנדר דיסטנס. דאון. אתה יודע שפעם אחת, באייפקסל נגיד יש לי הרבה לאגים, אז פעם אחת לאיזה שעה בערך נכנסתי והלך לי חלק עם איזה 40 FPS. זה כזה שם 10. יש לי שם בערך איזה 90, 100. טוב. מסך קטנצ'יק. צופים, אם אתם לא יודעים, מסך קטן זה אין לך לאגים, כאילו פחות לאגים. מה זה, אמרו לי לרגע שיש לי 40 FPS, הזזתי ווואו, ה-FPS לי עולה ויורד במהירות, מצחיק. איפה אתה? שנייה, מה האקס שלך? אקס מינוס 115. אז אין מינוס 10. או בכסף, טוב. במקום, מילים שאמרתי, אני שומע את בן, הוא לא עשה מיוט. בן, למה אתה לא בשקט? תצעק עליו. בן, תהיה בשקט, שומעים אותך בסרטון. שומעים אותו בסרטון, תן לו כף להדביק אותו לקיר. מצטער אם זה חובבני קצת, אבל פשוט מקשה עליי. מקשה עליך. זה משהו שאני לא אוכל לפתור, אין מה לעשות. נכון. עד שלא זה יהיה... דבר שאי אפשר לתקן והוא עדיין מתחיל לדבר ואני בסוף ארביץ לו אם אני אראה אותו. בן, תהיה בשקט, בבקשה. בבקשה. שלא יהיה לי חדר לבד זה לא ייפטר, אני מצטער, ויהיה לי חדר לבד בגיל 16, אני צריך לסבול את זה עד אז. איך אתה יודע בגיל 16 ולא פחות? אמא שלי אומרת לי, כשאתה תהיה גדול ותצטרך את הפינה שלך, אני אתן לך חדר לבד. אין אתה! סתם הלכתי ופתאום אני מאחוריך, פתאום אני כזה רואה אותך. היי, אל תרביץ לי, אני מכיר אותך. טוב, אני לא ארביץ לך עם חרב. לא? מקס! איך החטאתי אותך? לא! ככה מפרד, נותן לך סירה. זרוק אותה. יאללה בוא. יש. די. נתתי לך חרב ואהבתי. אני עוד מעט מת. היי, מתקשרים אליי בסקייפ, אני מנתק להם שנייה אחת. זה היה חברנו. דחה. רציני? למה הם מתקשרים? הם עושים את זה בכוונה. נכון. יאללה, בוא נמצא כבר אקסטרים הילס מחורבן. די, הם פשוט מקנים בנו, כי אנחנו היינו כמה חברים שרצו לעשות ערוצים, התחלקנו מין לזוגות כאלה. איזה מין זוגות? אני הצלחתי לך לפני שנה. אנחנו היחידים שבאמת זה יצא לפועל, סוג של קינה כזאת, מצטערים. רוצים להרוס לנו. בוא אחריי, דוד. אתה יודע לאן אנחנו נוסעים? כן, למצוא אקסטרים הילס. יאללה, בוא נעצור פה. אוי, יש כאן צ'יקנס. זה ברווזים, הם על המים. הוא שבר לי את הזה, סירה. אני ארוג אותם לא בשביל הרואו צ'יקן שלהם, בשביל כבוד. אני אהיה לוחם בסירה. אוי רם, איפה אתה? אתה מפגר. הנה אתה, אני רואה אותך. תחזור, אני לא רואה אותך, אני על רנדר דיסטנס קטן מאוד. כמה רנדר דיסטנס? שלי על 8 צ'אנקס. הייתי על 2. ועל הפסט? זה בשביל שלא יהיה לאגים. ועל הפסט? כן. אתה רואה אותי? לא, עכשיו העברתי ל4 ואין לי לאגים. כן. אתה... אני רואה אותך כזה משתולל כזה בסירה שלך. אתה רוצה... די, אני בורח. למה? אתה רוצה להחנות פה? כן. אני כבר נשבע לי הסירה. הסירה שלי סבבה. איזה יפה חניתי אותה. איזה גבר. זאת שלי. אל תיקח לי. אתה יודע שאנחנו עוברים מפה. לא, יש שם אקסטרים הילס. אל תהרוס אותה, בבקשה. בבקשה. למה?
למה הרסת? אנחנו ממשיכים במסע. זה אקסטרים הילס שאני מדמיינת. אתה מדמיינת. רגע, אתה בכלל ב4, איפה אתה מפגר? למה? אל תלך לי. אתה מפגר? איפה אתה? אתה הולך לכיוון הפוך. לא, אני לא הולך לשום מקום. חכה לי. בוא כבר. רגע, די, תחזיר לי את העצים שלי. אין לי גם עצים. אתה לקחת אותם. תחזיר לי. די! איך מעצבן. מצטערים על הרעש. איי, ינים. אנחנו נתגבר על הקשיים. איכשהו תמיד, כל הזמן אני מדבר, תמיד באמצע הסרטון הוא אומר לי את זה. כן. אין לזה, זה המזל שלנו. תמיד קורה לנו דברים כאלה. אחד. לא, סירה! בואי הנה. לא, סירה. רגע, אני בא לישון שנייה. איפה המיטה שלי? המיטה שלי נראה לי. ואני גם לא בטוח שכותבים ככה אידיוט. ככה. לא, אני לא חושב. המיטה נראה לי את זה קצת פגר. לא, סירה שלי! נראה לי שזה שלי אצלך המיטה. לא. זה אצלי. לא! תחזרי הנה סירה. די! די להרוס לי כל דבר, די! די! תפסיק עם זה, אנחנו חונים פה. טוב, אבל... תצא. איפה המיטה שלי? ישנת כבר? יש לך מזל, יש לי מספיק בשבילך למיטה. יופי. תביא את הסירה שלי. הרבה דברים הילד לוקח לי. טוב, לא משנה, יאללה, בואו, איפה אמרת אקסטרים? איפה אמרת אקסטרים הילס? פה. אוי, וואט. צופים, שוב מצטער על הרעש, מה לעשות? מקליטים דווקא זה קורה. הנה אקסטרים הילס. זה תמיד קורה לנו דברים כאלה. יש לי חושב שהלכנו במעגלים וזה הקודם. טוב, לי יש. כך מקווה שזה טוב, אני כל כך מקווה. כנראה שנגמור את הפרק בזה שאנחנו נמצא את המקום, פרק הבא נבנה את הבית. כן, הלכנו במעגלים. לא, זה המקום הזה? כן, תבדוק. כן, זה... לא. טוב, צופים, קל לגמור את הפרק. לא. זהו, מקווה שנהנתם. תנו לייק. כל המסע הזה, חכה, אז אם כבר אנחנו לא עשינו כלום בפרק הזה, בוא לפחות נגמור אותו בצורה. טוב, נעשה להם מופע ביחד. בואי הנה. אנחנו נארגן קרב PvP בשבילכם. רגע, חכה, רמי, אל תהיה זה. רגע. נעשה מין... לא, אופס. ניצור בשבילכם זירה מאולתרת. נעשה בשבילכם קרב PvP, תביא צ'סט. אני לא מאמין... לא, מה אתה עושה? לא. תביא צ'סט, בוא נשים שם את הדברים שלנו. תעשה דאבל צ'סט. אנחנו לפחות נגמור את הפרק הזה במשהו מעניין, אני לא אגמור סרטון עם כישלון. ככה אנחנו ביחד, אז בואו תשים פה את כל הדברים. כן. יאללה לך מקום. לא, אמרתי לך דאבל צ'סט. אני לא אגמור את הפרק הזה ככה. אני כן אגמור את הפרק ככה. לא, אני לא אגמור את הפרק הזה בכישלון. הפרק הזה לא יהיה משעמם, אתם שומעים אותי? די! יאללה בוא. רון, אתה מוכן להפסידה? אולי. איזה זירה טובה עשית? בשבילכם יהיה פרק של Battle to Death וספיישל אוף מיני גיימס באותו זמן. בספיישל סורווייבל. כן, באותו זמנית. באותה זמנית. איך מכאן רמי? זה כזה קטנצ'יק. לא נורא, אנחנו גם ככה לא נזוז יותר מזה.
מה אתה עושה? נילחם ככה. חכה. 3. חכה, יא טמבול. יאללה, 3, 4 לא, מה? לא, לא, לא היה לי חיים מלאים. לא, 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 אוי לא, רמי, לא, רמי, אתה יודע למה אין לי מיטה? רמי, אתה יודע למה אין לי מיטה? לא שמעת את המיטה. השתגרתי במקום הקודם. פגר אתה... איך אני מוצא אותך עכשיו, רמי, אני מפחד. צופים, אנחנו נחזור אליכם כשאני אמצא אותו. אנחנו חזרנו, הוא מצא אותי. טוב, רגע, חכה. וואו, יאללה. להתחיל? כן, 3, 2, הצבעה! בונה. איי. יש, I'm the winner. אני 1-1 המפגר. הקרב הקודם לא היה הוגן, בוא, עוד קרב. הייתי עם 5 HP. לא, נגמור את הסרטון הזה. טוב, צופים, יאללה ביי. לא. טוב, יאללה ביי.